שלום וברוכים הבאים לפטריוטים, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, תודה שבאתם, זה לא מובן מאליו בעינינו, ותראו מי התקבצו, באו במיוחד בשבילכם, ללי דרעי! מה נשמע? בסדר, אני ציר בקונגרס הציוני שהתחיל היום. באמת? כן, היום התחיל. משהו של כל המוסדות הציוניים, את יכולה להסביר לנו, לתת לנו איזו הרצאה, יש לנו שעה. לא. לא? אוקיי. טוב, בסדר. חוץ מזה, באלי הכל בסדר? באלי הכל בסדר, מנסים להתרגל לזומים, ואני רואה את הילדים שלי עם האוזניות שלהם והמחשב שלהם, ובא לי לבכות כי נמאס לי לראות אותם ככה. כן, זה קשה? זה קשה כי זה לא, כי זה לא אמיתי, כי זה לא קשה. לא, כי זה לא קשה. לך זה לא קשה? לא. לא, זה לא שזה קשה, אני פשוט, חסרה לי האינטראקציה האישית. בין התלמידים, בין המורים לתלמידים. אוקיי, מטפל. תודה. ברלה קרומבי, רבותיי! מה קורה? ברוך שובך, ברלה, מזמן לא היית איתנו. ברוך השם, ברוך השם, חלינו בקורונה. באמת? חלמנו, כן, אנחנו בבית, ברוך השם, עכשיו יש לנו אישור רפואי. הכל בסדר? יכולים לנסוע לאומן. יש לך עכשיו נוגדנים בגוף, אתה יכול כאילו להסתובב חופשי, בלי מסכה, וזה, אתה לא מדביק, לא נדבק. יפה, יישר כוח גדול מאוד, יפה מאוד, מעריכים את זה מאוד. בתל אביב נמצאים איתנו שניים, אנחנו מפוצלים בגלל הקורונה, אז חלק בתל אביב, חלק בירושלים. דרור קפח, דרור, מה העניינים, מה נשמע? ערב טוב, ברוך השם, הכל מעולה. מה, אני רואה כתוב לך על הפה פריבילגיים, נמאסתם? או, סחטן. אם מושחתים נמאסו, גם פריבילגיים נמאסו, לא? יפה, תשמע, מה שמקובל אצלנו פה בתוכנית, זה מי שבא פעם ראשונה לתוכנית, אז הוא אומר בכמה מילים, זאת אומרת, הוא מסביר את כל אורחות חייו עד הרגע שהוא התיישב אצלנו באולפן. אז מי אתה ומה אתה, דרור קפח? מורה לאזרחות ביום-יום, מחנך את י"ב 5 הנפלאים בפרדס חנה, יועץ אקדמי באוניברסיטה הפתוחה, ויהודי פשוט. יפה, תראה שנייה את הפנים, בוא, בחייה, דרור, תראה לנו שנייה את הפנים שלך. תוריד את זה רגע, בסדר? בשנייה. אוקיי. נראה טוב? סבבה, נראה מעולה, תודה. ובפינת השמאלני המוכה והמוכה, איש דה מרקר, ביני אשכנזי! ביני, אנחנו איתך. מה העניינים? טוב, מה קורה? בסדר, אתה יודע, מרוצים סך הכל. כן, הכל טוב? כן, שמעתי אותך היום צועק על יהושע סובול, ברדיו, וואלה, הייתי מבסוט. סובול, לא צעקתי. סובול הפכת אותו למרוקאי. סובול, נכון שהוא כתב את ילדים זה שמחה כמדומני? לא, לא, זה שלמה בר. את שלנו בכפר תודרה, כן, בסדר. טוב, ביני, תודה. אני חושב שגם הבן שלו זה יאלי סבול. נכון. רבותיי, אנחנו לפני שאנחנו מתחילים, צבע אדום בעוטף עזה, קובי פינקלר, פרשננו הצבאי, תן לנו עדכון. כן, שעתיים אחרי גילוי מנהרת הטרור, מנהרת התופת, משגרים לפני זמן קצר מחבלים מכיוון רצועת עזה כמה וכמה רקטות לעבר צפון רצועת עזה, לעבר אזור כפר עזה, צעד, נחל עוז, כל המרחב הזה. אין כרגע דיווחים לא על נזק ולא על נפגעים, אבל זאת תגובה ראשונה, גם במהלך הערב הזה פיזרו כוחות הביטחון בכמה וכמה יישובים וערים במרחב הזה, גם ארגוניות. גם כיפת ברזל. אם אתה כבר איתנו, המנהרה הזאת שמצאו, איך הגיעו אליה? באמצעות הטכנולוגיה. השקיעו 2 מיליארד שקל, והנה התוצאה, ברגע שיש לה טכנולוגיה על הגדר, ולאורך כל 65 קילומטרים פזורה כל המערכת המאוד משוכללת הזאת, מאוד רגישה. אתמול בבוקר התחילו ושמעו קולות, ואז ירדו למעמקי האדמה, גם באמצעים הטכנולוגיים. וגם בהסתיים הפיזיים, עם קידוחים, וגילו שיש לה כאן מנהרה, ולאט דעת הם קיבלו את כל הנקודות החשפליות, האליטוניות, והגיעו לתוואי שלם של מנהרה, שלמעשה יפסק מאזור חן יונס, מאזור פשריה. הערכה היא שיש עוד מנהרות? יכולות להיות, אבל תוך 5 חודשים צהל אמור להשתים את כל הפרויקט הגדול הזה, יכולות להיות עוד מנהרות. כן. טוב, אוקיי. נקווה לבשורות טובות. קובי פינקלר, תודה שדיברת איתנו. תודה. יאללה, בואו נתחיל. My staff wrote me some lines. They started by saying, today we are literally witnessing history in the making. And I said, absolutely not. Today we are making history. We are making history in a way that will stand for generations. I am pleased to see that we have achieved significant progress between our governments since the historic Abraham Accords peace agreement.
אוקיי, רבותיי, היסטוריה, זה כאילו עובר לידינו, בסדר, עושים שלום, לא עושים שלום, אבל אנחנו נפתח עם זה, ואנחנו נתחיל עם זה, כי יש פה היסטוריה, ועושים שלום עם הערבים, וזה ערבים שאוהבים אותנו, והערבים שאנחנו אוהבים אותם, ואנחנו רוצים לשמור עליהם כשהם עולים להר הבית, ואנחנו רוצים שלום ואהבה, ללי דרעי, תתחילי. כל הכבוד, אני ממש, איזה נאום, איזה נאום, תחזור בה לכנסת, מה? בסדר, לאט לאט. קיצור, לא, זה מאוד מאוד מרגש, לא הבנתי את הפשר, המטוס מאחורה, כאילו מה הקטע לעשות כל הזמן את הדברים האלה עם מטוס מאחורה, אבל זה מרגש מאוד. והוא עם בחשמה של הקורונה הזאת, כי אם לא הייתה הקורונה, אנחנו היינו פה יוצאים במכונות. הם היו חמוצים גם בלי הקורונה. שיהיו חמוצים, אנחנו רגילים לזה, אנחנו לא היינו חמוצים, אנחנו חצי חמוצים כרגע, כי את הקורונה הזאת. אנחנו לא היינו שוכחים את השוחד, מרמה ואת ההפרת אמונים, ללי, אנחנו לא היינו שוכחים את זה. בשום פנים לא רוצים. מה הקשר שוחד, מרמה והפרת אמונים? עושים שלום, עושים שלום. יש פה אירוע היסטורי בקנה מידה של הציונות. זה, אנשים לא מבינים את זה. מראשית הציונות, 100 שנה, יש פה מאבק על הארץ הזאת, והבעיה האמיתית הייתה היחס בינינו לבין הערבים. עכשיו, עם זה גם כן 40 שנה אנחנו חיים, 40 שנה אומרים לנו נסיגות, ויתורים, איך אנחנו נסדר את היחס בינינו לבין הערבים? עכשיו, אתם זוכרים שדיברו על בידוד מדיני, צונאמי מדיני, היום ברמאללה, במוקטעה, יושב רעיס, מיואש, מבודד. אף אחד בעולם הערבי לא מתעניין בעניין הפלסטין. לא מדבר על אנשים שלו גוססים בהדסה. אנשים, כן, בדיוק. יש ציר בין המפרציות, מצרים, ומי הרצועה השלישית, הציר השלישי בתוך הציר הזה, מדינת ישראל, מדינת היהודים. אם אנחנו היינו אומרים לג'בוטינסקי, לפני 70 ומשהו שנה, שיבוא יום שמדינת ישראל תעשה כזה שלום, היסטוריה, תשנה את פני המזרח התיכון, הוא לא היה מה. דרור קפח, בבקשה. מערכת היחסים הבינלאומית בנויה על אינטרסים. הם צריכים את הביטחון שלנו, אנחנו צריכים את הכלכלה שלהם, את הכסף שלהם. בהיבט הביטחוני, ברור שאנחנו מספקים להם שדרוג משמעותי נגד מבחינתם. האויב הכי עיקרי שזה איראן, זה לא אנחנו. הם מספקים לנו המון אפשרויות של השקעה, וגם אפשרויות שינוע מאוד מאוד גדולות. אני מקווה שזה יבשיל ויוביל איתו עוד מדינות. מה שמדהים, תשימו לב, שהגיעו להסדר שבכלל לא צריך ויזה לאמירויות. הם לא צריכים ויזה לפה, אנחנו לא צריכים ויזה לשם. אתה עולה על מטוס, אתה מגיע לדובאי, מגיע לבורג' אל בראג'נה שם, איך זה נקרא? בורג' משהו. בהסכמי הסחר. מיישמים את קיר הברזל. ממש יעד מבוקש, תחזיק אותי חזק, תחזיק אותי חזק, שאני לא ארוץ לקנות כרטיס טיסה. למה אתה מזלזל? אני לא מזלזל, אבל בחייכם, בואו נכניס את זה לפרופורציות. בואו נכניס את זה לפרופורציות הנכונות. עם כל הכבוד, הסכם השלום הזה שהוא הסכם... ביני, ההסכם עם המפרציות הרבה יותר משמעותי מההסכם עם ירדן. לא, רגע, וההסכם... תנו לו לדבר, תנו לו לדבר. טוב, בסדר. כל זאת הוא מיעוט אתני פה, כן. בבקשה. הסכם... אתני, כן. הסכם השלום עם האמירויות הוא בהחלט ההישג המדיני המשמעותי של נתניהו בכל הקריירה הארוכה שלו, ואני לא מזלזל בזה. אבל עם כל הכבוד, זה רק משפיע על חברות ההייטק ועל המיליארדרים של ישראל. ברור, ברור. זה לא משפיע עלינו. מכונות הכביסה שהקנו, זה גם לא שלום, זה נורמליזציה. טוב, די. אנחנו לצערי רואים שיש פער בין ההחלטות הנכונות והזהירות שקיבל קבינט הקורונה בהמלצת משרד הבריאות, אחד על אחד, מה שנקרא, לבין מה שקורה לצערים בשטח וכל מיני פתיחות פיראטיות של מוסדות חינוך ועסקים, ואנחנו בין היתר נביא הצעה על להגדלת הכנסות. אנחנו לא יכולים לסבול מצב שאנשים יותר ויותר משתכנים שדווקא מי שצדיק עזרה לו ומי שרשע. כן, באמצע הדברים שלו, לא נעים. כל זאת שר בריאות. טוב, רבותיי, פתחו את הזה, ויש פה קצת חוסר שליטה במדינת ישראל, לא? כל מיני אוטונומיות. נכון, אני חושב שמאוד מאוד כואב מה שקורה. אתה הכי דומה לחרדי, תתחיל. לא, אני גם חרדי, אני לא מתבייש בזה. ואני אומר, מאוד מאוד כואב המצב הזה. אני חושב לכאן ולכאן, כי אני גם כן לא בא להצדיק את אלה שפותחים. מצד שני, אני רואה משבר אמון מאוד מאוד קשה. חב"ד פתחו את המוסדות? לא, לא פתחו. אגב, אחוזים מאוד מאוד גדולים מהציבור החרדי לא פתחו בכלל ושומרים, אבל אלה שפותחים נמצאים במשבר אמון. אנשים אומרים לי, מה, הם לא מפחדים? לא מפחדים על החיים שלהם? כשנשבר האמון ואין אמון בהנחיות, וזה היה גם כן כשפתחו את המשק, כשפתחו את בתי הכנסת האחרונים, נשבר האמון, המכות הנוראיות של שוטרים בחודש האחרון וכל הסרטונים האלה, ובכלל, כל ההתנהלות מול הציבור החרדי, לדעתי, קיבלו את זה ביושר. דרור קפח, בבקשה. שמע, אני מציע שיעבירו את כולנו לבלפור, הבנתי ששם הנגיף לא מדבק. אבל אם מדבר רגע ברצינות, אני אישית הייתי לוקח את פרופסור ברבש, מציע לו כמה כסף שהוא רוצה, שיטפל לנו במשבר הזה, האדם היחיד שמהרגע הראשון שהוא התחיל לדבר, הוא צודק בכל משפט וכל מילה שיוצאת לו מהפה, אני איתו. ביני?
אבל חייבים למצוא פתרון, אגב, ללמידה מרחוק ולעבודה מרחוק. טוב. במקביל. כשמדברים על אמון הציבור, צריך גם לדבר קצת על נבחרי הציבור שלנו, על השרה גילה גמליאל למשל, או על שר הבריאות, שחמש דקות אחרי ההצהרה שלו, עלה חסם מסיבה עם אשתו. די, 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 עזוב את זה, אתה עושה לו עוול. לא, די, די, למה לעזוב את זה? עשיתם לו עוול. למה אני עושה לו עוול? אני רוצה לדעת, אני רוצה לדעת. בגלל שהוא לא עבר על ההנחיות. למה עשה לו עוול? אני רוצה לדעת. הוא לא עבר על ההנחיות. יופי, אבל זה בדיוק. אני שמח שאתה אמרת את זה. אני שמח שאתה אמרת את זה. די עם הפייק ניוז הזה. אני שמח שאתה אמרת את זה, כי זה בדיוק העניין. זה בדיוק העניין. אם אנחנו מדברים על אמון הציבור, אז להתכופף, אתה יודע, ולנעום כאילו אתה באיזה טקס הדלקת המשואות, ולדבר על כמה חשוב אמון הציבור, ושנייה אחרי זה, אתה יודע, לבוא ולהגיד, פורמלית לא נכנס, כאילו שבאמת, די, אם לא, אתם אומרים שהנגיף לא נמצא בבלפור, אז גם הנגיף לא נמצא... אתה רוצה שידבר, השר לביטחון פנים? לא, אני רוצה שהוא יעמוד. סליחה, בכל מדינה נורמלית, שר הבריאות היה לקוח את הדברים שלו, ואף הביתה אחרי כזה דבר. אני רוצה לקחת את זה למקום אחר לגמרי. אני אומרת, תנו לשלטון המקומי לנצח. לנצח על הקורונה הזה. אתם, השלטון המרכזי הוכיח שהוא לא מסוגל לנהל את הדבר הזה. צריך לרדת לשלטון המקומי. אנחנו, לא יודעת אם ראיתם את הכתבה של רוזנר במקור על השריף של אלעד. היה מרתק לראות את הדבר הזה. תראו את טל אוחנה, מה היא עושה בעיר שלה. תראו ראשי ערים, ראשי רשות, הרשות שלנו במטה בנימין. הם הצליחו למגר את הקורונה בכוחות עצמם. פשוט צריך שהשלטון המרכזי ייקח צעד אחורה, ייתן קצת יותר אמון לשלטון המקומי שמחובר לתושבים שלו, ואני חושבת שאנחנו נצעד כמה וכמה צעדים קדימה במלחמה הזאת שנגד הקורונה. כרגע השלטון המרכזי לא מסוגל. כוחות צהל איתרו היום מנהרת טרור שחדרה לשטח מדינת ישראל מדרום רצועת עזה. כך הותר הערב לפרסום. המנהרה הותרה על ידי המכשול שמוקם בימים אלה בגבול הרצועה ולא היוותה איום ליישובים במרחב. בהודעת דובר צהל נכתב, ארגון הטרור חמאס נושא באחריות לנעשה ברצועת עזה וממנה והוא יישא בהשלכות לפעולות הטרור נגד אזרחי ישראל. עכשיו אנחנו במדינת ישראל חיה פה בנס, כל הזמן רוצים להשמיד אותנו, טילים, מנהרות, ואיזה אירוע כזה רק מזכיר לנו שאיפה אנחנו חיים, לא? לגמרי. זה אסון נוראי יכול לקרות מדבר כזה. לגמרי, ואני אומר, אי אפשר להפריד את זה מהדיון של ביבי או לא ביבי. ביבי אמר ב-96, אמירה מאוד מאוד קשה, הוא אמר, הבעיה שלי זה שניצחתי את הטרור. ב-99, סליחה, שהוא התמודד מול ברק, הוא אמר, הבעיה האמיתית שלי זה שניצחתי את הטרור. אנחנו שוכחים שהיה לנו פה סבבי לחימה קיץ אחר קיץ, שהיה לנו פה פיגועי טרור, שהתפוצצו פה אוטובוסים. ראש הממשלה היחידי ב-40 שנה האחרונות שיישם את מדיניות אפשל. עם כל הביקורת על נתניהו, אססן, לא אססן, ויכולים להגיד, כן, רבנו, הוא יישם את מדיניות אפשל? בחברון הוא נתן, בוא, אתה יודע. לא, ב-96. אבל הוא שילם על זה, אבל הוא שילם על זה. הקדוש ברוך הוא הוריד אותו מכס השלטון. תקשיבו, אתם יודעים שבצרפת השנה היו יותר נפגעים מפיגועים מאשר בארץ? באמת? כן. די. כן. היו יותר אנשים שמתו בפיגועים מאשר בארץ. כן, תסתכל על המספרים. וואלה. כן. מדהים. צריך להכיר את זה. ודבר שני שאני רציתי להגיד, זה עוד פעם, מנהרות... מול סייבר, זאת אומרת, בלי הסייבר, בלי הכלים הטכנולוגיים שקובי פינקלר דיבר עליהם, אנחנו לא היינו מצלוגי רגלים. אז נכון, יש לנו את הקושי הזה והקוץ במקום לא נעים שנקרא החמאס והמנהרות האלה, אבל בתכלס אנחנו מצליחים לנצח אותם בכלים קצת יותר מתקדמים. טוב, מה יש פה להגיד, אתה יודע, כאילו, מה יש פה לחדש? לא מזל מאוד גדול שמצאו את זה. לא, מזל מאוד גדול, כל הכבוד לחיילים שלנו, אתה יודע, הקרדיט צריך לתת להם, לא לראש הממשלה, בואו נאמר את האמת. מי שהיה שם בשטח זה לא. מי שהיה שם בשטח זה לא ראש הממשלה. בילי, בוא נעשה סדר, אנחנו פה קודם כל נותנים קרדיט לראש הממשלה. סתם, התרלתי אותך, יאללה, נו, עזוב. אחרי זה ממשיכים עם החיילים וכל השאר, כן, אנחנו כולנו חיילים שלו. בבקשה, תמשיך. כולנו חיילים של הקדוש ברוך הוא, ואחרי זה של ביבי. אתה אמרת שהקדוש ברוך הוא הוריד אותו מכס המלכות, אם אני זוכר נכון. קצת פרופורציה, כן. יפה. אז בבקשה, כל הכבוד לחיילים שלנו שמצאו את זה. אבל עוד פעם, אם אנחנו חוזרים באמת לדבר שני הרגע בעיניים, אתה יודע, מפוקחות על פוליטיקה, צריך למצוא פתרון למה שקורה ברצועת עזה. ודווקא, אגב, דווקא נתניהו, בגלל מה שהוא עשה עם המירויות, ובגלל שהוא לא סס עלי קרב, ובמובן הזה אני דווקא שמח שהוא לא סס עלי קרב, הוא זה שצריך לבוא ולמצוא פתרון לרצועת עזה. אז קדימה, שיציע את זה. דור? דווקא בחלק הזה אני מסכים עם ביני, נון. אני חייב לציין. מי שלא מטפל בבעיה, הבעיה מטפלת בו, ועזה היא בעיה ארוכת שנים.
המדינות של ישראל נגד עזה זה לתפוס כל הזמן את היתושים במקום לייבש את הביצה. אם ישראל לא תקבל ולא יגיע היום שאז יגיעו מים עד נפש וישראל תחליט לפתור את הבעיה הזאת, אנחנו כל חודשיים, כל שלושה נשמע את הדברים האלה, ולא עלינו גם דברים יותר חמורים. אוקיי. אז לתשומת לב ראש הממשלה, בקטע הזה הוא אחראי. כך בחשבון. יפה. טוב, אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות. קראו עוד הרבה דברים היום, בין היתר דיון סוער בכנסת על מה שנקרא אלימות כלכלית. נשמע כמה קולות מהכנסת ועוד כמה דברים. אפשר לשתות משהו, לאכול, תחזירו אלינו. ביי, להתראות, אוהב דקל. אוקיי, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, תודה שחזרתם אלינו. אני מקבל ציוץ של גלץ, שבצרפת יש למעלה מ-20 אלף נדבקים בקורונה ביממה האחרונה. למעלה מ-20 אלף נדבקים, ללי. לא, זה ברור שזה, זה היה ברור שאנחנו קודם כל מקדימים, כל הזמן מקדימים את הגל השני. כולם מעתיקים איתנו, תראי זה הצלחה לביבי. כן, אבל באמת, הם נכנסים לעוצר לילי בחלק מהערים בפריז, כולם בפאניקה, מה, ב-9. למה עוצר לילי? לא מצליחים להבין את ההיגיון. אני ננסה לחשחזר את מה שאנחנו אמרנו אז כשעשו לנו עוצר לילי. כן, אנחנו, הם כולם נכנסים לתוך הגל השני, וזהו. טוב, בואו נמשיך. מהר מאוד הרי יבואו השופטים הנאורים, אלה השמאלנים החילונים הנאורים, השוויונים הליברליים, כולם, כן. ויבואו לחנך את החשוכים, הבערים, הפטריארכלים שמתעללים בנשותיהם. שזה בסדר. זה רעיון טוב אני, מאוד. זה ממש לא בסדר, אבל את הגבול לא יקבע החוק הזה. את הגבול יקבעו שופטים שאין לי ושיהיה בפרוטוקול. את הגבול, עם כל הכבוד, תהילה, עד מחר בבוקר, נשים סייגים, נדייק בזה, השופטים לא מעניין אותם מה נכתוב. ואנחנו לא חדשים בדיני משפחה. אני תהילה, לא... טוב, בעצם הצעת חוק של קרן ברק מהליכוד, במקור זה היה של זהבה גלאון ממרץ, להכניס את העניינים הכלכליים של שליטה על הכסף, על התקציב, על הצ'קים, על החשבונות אשראי, על הכרטיסי אשראי וכל הדברים האלה, לתוך הדין הפלילי. כלומר, שאם גבר שולט על התקציבים של אשתו, או אישה, כזה, או אישה שולט. או הפוך, כן, או הפוך. אז זה נכנס לתוך הדין הפלילי. בבקשה, גברת דרעי. תראה, אני מאוד מאוד אמביוולנטית לגבי הצעת חוק הזאת. כי מצד אחד, אלימות לגלית, כלכלית, סליחה, דיברתי כמו אבישה בן חיים. אלימות כלכלית היא אלימות. אין מה לעשות. אישה שלוקחים ממנה, שהגבר, שבעלה, לוקח ממנה את כל אפשרות לשלם על עצמה, להשתתף בכסף, להשתמש בכסף שהיא מרוויחה, זאת אלימות. זאת אלימות מאוד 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 קשה. יש קטע שנשים מוציאות הרבה כסף של גברים? לא של גברים, בכלל, מוציאות יותר כסף, מבזבזות כסף. אבל זה לא העניין זה פה. זה קיים? אני שואל אותך בכלל. כן, יכול להיות, מן הסתם, כן? אבל זה לא... אז אני לא מדברת על זה, אני מדברת על גבר שמונע מאשתו להשתמש בכסף שהיא מרוויחה, שהיא משתמשת בו, שהיא לא נותנת, לא נותנת, לא נותן לה גישה לכרטיס האשראי. זאת אלימות, זאת אלימות מזן אחר. אוקיי. וכמו שפעם היה אסור, כמו שפעם היה אסור, אז היה נראה שיחסים אינטימיים בין גבר לאשתו, ללא הסכמה, זה לא אונס, והיום זה כן נקרא אונס. אז אותו דבר. מצד שני, קשה לי מאוד עם זה שבית המשפט נכנס לעניינים האלה. אני חושבת שצריך למצוא דרך אחרת, דרך שלישית, הדרך הזאת היא לא נראית. דרור קפח, בבקשה. תראה, יש בעיה של אלימות כלכלית, אי אפשר להתכחש אליה. אבל בצלאל סמוטריץ' כל הנאום הארוך שלו היה צריך להסתכם בכך שהוא מפחד מהפרשנות התכליתית של בית המשפט העליון. זה הכל. הרי ברור לנו שכל מה שיהיה כתוב בחוק הזה, בית המשפט העליון יעשה בו כרצונו. לחוק בישראל אין משמעות. ואיך אריה דרעי אמר פעם, ובזה הוא צודק, גם אם יחוקקו את עשרת הדיברות כחוקה, אני מתנגד לה, כי בסוף בית המשפט העליון יעשה איתה מה שהוא רוצה. אז לכן המשפטיזציה של המערכת המשפחית, על ידידי המלומד שנמצא פה מצד ימין, ולהסביר לו למה כל מה שהוא אמר עכשיו לא נכון ולא רלוונטי. אני מרגיש כמו בן וינון. אתה מחמיא לי, אני בן, כן? בכל מקרה, מה שרציתי להגיד זה שקראו כמה צבועים נבחרי ציבורנו והכיפה הסרוגה לראשיהם. עם כל הכבוד לחבר הכנסת בצלאל סמוטריץ', חבר הכנסת שלמה קרני וקרעי וחבר הכנסת אריאל קלנר, אתם מדברים על כפייה. איך יהודי מתגרש היום במדינת ישראל? אך ורק בבית הדין הרבני. מה זה קשור? מרצון?
סליחה, איזה מרצון? אין לך יכולת, מה פתאום? אין לך שום יכולת לבחור. דבר על הנקודה, בילי, דבר על הנקודה. לדבר על העניין, אם אתם מפחדים מהמשפטיזציה, אז בבקשה, אדרבה, תוציאו גם את בתי הדין הרבניים. אני מפחד מהפרשנות של בתי הדין הרבניים על כל הדברים האלה. אני בעד החוק הזה, בגלל שכל המחקרים בנושא דיני משפחה מוכיחים שיש אלימות כלכלית ושאין ברירה וצריך לערב את בתי המשפט בפנים. פרשנות תכליתית, אגב, היא פרשנות שניתנת לפסקי דין בבגץ. אין שום קשר בין ההליך הזה לבין בגץ. אני אגיד שאני חצי מסכים עם ביני. במה אני מסכים עם ביני? אם מישהו מתחיל משפט... שנייה, דרור, אני אגיד משהו. והסיפור הזה, א', הוא סיפור מאוד מאוד רגיש, ואני מכיר כמה סיפורים מקרוב, סיפור מאוד מאוד כואב ורגיש, פשוט פה בעיה אמיתית. א', אין מדיניות מסודרת של משרד הרווחה בקשר לכל העניין של גירושין ומה קורה עם הילדים שנמצאים בתווך. יש ניכור הורים משני הצדדים, גם מצד גברים וגם מצד נשים. עכשיו, מה קורה? יש הרבה ארגוני שמאל, פרוגרסיבי וכל מיני אג'נטות פמיניסטיות שנכנסו לתוך השיח הזה ויצרו שיח מאוד מאוד מתלהם נגד הגברים, ועכשיו יש ריאקציה, האימפקט שזה יוצר הוא מאוד מאוד מסוכן, ואני אומר את זה גם לחבריי בימין, גם סמוטריץ' וקרי. האימפקט שהוא יוצר הוא מאוד מאוד מסוכן. יש הרבה... אם הוא רוצה מלחמה, אם הוא לא היה רוצה מלחמה, הוא היה מזהיר את חסידיו ואומר, אני לא רוצה. זה לא יקרה, אתה יודע. אני יודע שזה לא יקרה, ולכן האיש הזה הוא בנבצרות. מפני שאם הוא היה ראש ממשלה אחראי... הוא היה ראש ממשלה אחרי, הוא היה יוצא לנבצרות, בסדר, טוב, רבותיי, עוד עצומה של סופרים, אנשי תיאטרון, אנשי רוח, שכנראה הם לא היו בשיעור של הדמוקרטיה, והם חושבים שהם לא הצליחו להפיל אותו דרך הקלפי, ולא דרך התקשורת, ולא דרך האקדמיה, אז עושים את זה דרך עולם המשפט, ואם גם לא דרך עולם המשפט, אז פשוט שיצא דרך היועץ המשפטי, שיקבע שהוא נבצר ונגמור את הסיפור. אבל... את כל הזמן מתחילה, תסלחי לי מאוד, לא תהיה פה אפליה על רקע מגדרי. אני חייב להגיד משהו, ראיתי פה את גיל ססופר מאחורה, מתארגן לתוכנית שלו אחרינו. אתה רואה, אתה קורא ראיונות בידיעות אחרונות או במעריב, יש שאלה קבועה, מה דעתך על ראש הממשלה? קראתי השבוע בידיעות, שאלו את גיל ססובר, אז הוא אומר, אני דווקא אוהב את ראש הממשלה, אז אתה יודע, שם, אתה רואה איך המראיין נתקע שם, אחרי זה יש ראיון עם אביב ואלוש, עוד פעם, שחקן, מה הקשר, מספר על החיים שלו, שהוא הלך לחבת המבורה. משה חוגג אמר שאמרו לו, נהפוך את הכתבה תחפשה נגדך אם תיכנס בראש הממשלה, אמרו לו ככה בידיעות אחרונות, כן, תקרא את הציוצים שלי, תקרא, כן. לא, אני בדרך כלל עוקב אחריך, כן, אוקיי, בבקשה, ביני אשכנזי, בבקשה. אוקיי, תשמע, אני שמעתי את זה, מה שנקרא, עונר היום בבוקר. אני חושב שאתה צודק בנקודה אחת, שאני לא בטוח ששמענו אותה הרגע, שאתה אמרת, סליחה, עם כל הכבוד, אני ועוד מיליון ו-200 אלף, נראה לי, מצביעים, 300, תודה, הצבענו לליכוד ולברשות בנימין נתניהו, ואתם לא יכולים לבטל את ההצבעה שלנו בהמתלה משפטית. זה משהו שאני נותן לו הרבה כבוד, ואני חושב שיש משהו בטענה הזאת. אבל עדיין אני רוצה לשאול אותך דווקא שאלה. הטיפול של ראש הממשלה בקורונה הרי לא מיטבי, והוא נוגע בניגוד עניינים. אז עד מתי אנחנו נוכל לבוא ולעצום עיניים מהעניין של המשפט לבין ההתנהלות של ראש הממשלה? אין שום כישלון בגלל הקורונה, זה שטויות. מה הקשר? יש בחירות, תבוא בבחירות, תשים את הפתק, רק לא ביבי. מה הקשר? דרור, בבקשה. ינון, הצגת את סובול כסופר, כמחזאי, וזה נכון, אבל יכולת להציג אותו באותה מידה כאחד שהיה ברשימת מרץ, אמנם במקום סמלי, אחד שחבר במועצה הציבורית של ישראל. לא, לא מכביד אותיו. קיצוני, הוא מתנגד לנתניהו, גם אם נתניהו היה ממציא חיסון לקורונה. אבל תסתכל משהו הכי יפה, ינון. כל המתנגדים וחותמי העצומות וכל אלה שחושבים שמגיע למקול זה אשכנזים, בני 60 פלוס, פנסיה תקציבית, שמאלנים, בקיצור להקת לקחו לי את המדינה. אוקיי, אגב, שימו לב שהעצרת לזכרו של רבין בעוד כשבועיים נצבעת השנה כבר בצבעים של המחאה. כן, תסתכלו, אתם רואים, מכיכר ציון לבלפור, לא שוכחים מהסתה רצח השלום, שלום עכשיו, יש פה איזה קרן גרמנית שגם כן נותנת פה כסף ספונסרים של ממשלת גרמניה, שזה בכלל הזיה שנותנים פה זה. 25 לרצח רבין נהיה חלק מההפגנות נגד בנימין נתניהו. תראה, אני רוצה, טוב, זה, לצערי, אני נולדתי באותו יום של רצח רבין. מה, רגע, אני לא מבין, לא הייתה הסתה? רגע, שנייה, אני רוצה להבין משהו, לא הייתה הסתה? אני רוצה להבין משהו, לא הייתה הסתה?
אני רק רוצה להבין, לא הייתה הסתה? מי אמר שלא הייתה הסתה? אבל מה הקשר לכם בלפור? מה הקשר לכם בלפור? ביני, תפסיק כבר! מה הקשר? אה, באמת. ללי, ללי, אני קצת יותר מבוגר ממך, אז אני קצת זוכר גם מי גם היה בחלק מהמקומות של ההסתה. בוא, אני קצת יותר מבוגר ממך, אז תרשה לי לתת לזה. אני הרבה יותר מבוגרת ממך, אבל נדבר על זה אחר כך. אני רק רוצה להגיד, שכל התשומות האלה של מחזאים, מה אכפת לי? אם אתה מחזאי, אז אתה שווה יותר ממני, המתנחלת הפשוטה. כל הדבר הזה, כל האנשי רוח, כל האינטלקטואלים האלה, כל האנשי הזה, אתם לא שווים, הפתק שלכם בקלפי שווה בדיוק כמו שהוא שווה שלי, כמו שהוא שווה לתושב בכפר קסם, תעזבו אותנו בשקט, אתם לא שווים יותר מאיתנו, זה שאתם בניתם את המדינה, לא בניתם את המדינה, אתם מעיפים אותנו, אתם פשוט מעיפים אותנו, אתם לא שווים יותר מאיתנו, רק בגלל שאתם מבינים אליי, וגם לרבה לסדן. יש בחוץ אנשים בלי מסכות, אלה לא מצטרפים למניין, אסור להתפלל איתם. תפילה שלהם תועבה, כיוון שהם מזיקים לאחרים. שם הצילנו, לא שומעים, ועושים חילול השם. זקן, פאות, מעיל ארוך, גרטל, ולא יודע עוד מה, עושים גם שטריימל, גם בחול, ולא יצא מזה כלום. הרב מוצפי הוא אחד מהגדולים של המגזר החרדי-מזרחי, נכנס פה ב-120 קמ"ש באשכנזים, שעם כל התחפושת וכל העניינים, הוא אומר להם, חבר'ה, קידוש השם, קידוש השם, ונשמרתם לנפשותיכם, אתם שכחתם כנראה, גברת דרעי, מה את אומרת? איי, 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 איזה כיף של אייטם. אני אסביר לך, אנחנו דיברנו בדיוק עם חגי, עם העורך של התוכנית, על הסיפור הזה, כאילו, מה יש ליהדות הספרדית שהיא מבינה שהאשכנזים לא מבינים. אני חושבת שהיהדות הספרדית, מכיוון שהיא צומחת מרבנות של קהילה, ולא רבנות של בית מדרש, היא מחוברת לחיים. ומה שחסר ברבנות האשכנזית זה החיבור הזה לעם. הרב קניבסקי, עם כל הערכה שלי לתורה שלו, הוא ספון בתוך החדר שלו כבר שנים. בסדר, לא פוגש אנשים, חוץ מאנשים שטיפין טיפין מכניסים אליו. הוא לא מכיר, לא קורא חדשות, לא יודע מה קורה בעולם. אצלי, הרבנית שלי, הרבנית ימימה, היא כל יום קוראת חדשות. ימימה מזרחי. היא קוראת חדשות. זה ב-DNA שלנו, אנחנו מעורים עם הבריות, והתורה שלנו היא תורת חיים. לכן אני ממש מבינה את ההבחנה הזאת. וגיעה. וגאה, כמובן, אני חושב שזה מאוד מאוד קשור לקו שהוביל הרב עובדיה יוסף קצל, שהיום זה יום פטירתו. שבע שנים. שבע שנים להסתלקותו הלילה הזה. תראה, הרב עובדיה יוסף, במובן הכי עמוק הוא היה ציוני. הוא חגג, אמנם אולי לא אמר הלל, ולא נופף במנגה, לא נופף דגל, אבל הוא חגג את קומה של המדינה, הוא כאב את נפילתם של חיילי צה"ל, לא רק כאב כמו שבציבור החרדי, היה אינטראקציה מאוד מאוד חזקה בינו, והוא הוביל את זה בין חרדיות מזרחית ספרדית... וישראליות. בין ישראליות לבין האמונה בשובנו לפה, שהמדינה באמת היא פקטור מאוד מאוד משמעותי. מה שקורה בציבור האשכנזי, החרדי האשכנזי, זה משבר אמון במדינה, ולכן הספרדים, שהם באמת הולכים יד ביד עם המדינה, הם הולכים פה גם כן בחלקו, בחלקו הזה. בחלקו מהציבור האשכנזי, צריך כן, לזכור שחלקו זה. כן, דרור קפח, בבקשה. באופן קטגורי, החרדיות הספרדית יותר גמישה מהחרדיות האשכנזית. זה אפילו הלכתית, אפשר לראות את זה בקלות. בגלל הדבר הזה היא גם יותר מחוברת למודרנה ולאקטואליה ומבינים את הדברים האלה, והלוואי והיה לנו עוד מנהיגים כאלה שיגידו את הדברים האלה. בסופו של דבר זה לטובת הציבור שלהם, הם לא עושים טובה לאף אחד. אני מקווה שעוד אנשים יבואו בדרך שלו והדברים יהיו טובים בסוף. בני אשכנזי? טוב, אני רוצה רק לדייק. אצל האשכנזים החלוקה היא יותר בין ליטאים לבין חסידים. בעוד שהליטאים כמעט רובם מקפידים על עטיית... עטיית מסכה, רגע, אני עשיתי קצת עבודת שטח בעניין הזה. לא, דווקא יש לך חסידי גור למשל שמקפידים בצורה קיצונית. גם אצל הליטאים זה הרב קניבסקי מול הרב אדלשטיין, ואצל החסידים יש גור ששומרים וחסידיות אחרות שלא. זה מאוד התפזר פה. אצל הרב קניבסקי, בגלל שליאת לוי ואנוכי הקטן הוצאנו תחקיר בדמרקר לפני 4 חודשים על מה שקורה בבית, אז אני חושב שלא ממש הרב קניבסקי, במילים עדינות, הוא לא זה שהוציא את ההוראה הזאת, אלא כנראה שזה הגיע מאחד מהבנים שלו. הרב קניבסקי כרגע חולה בקורונה והמצב שלו לא כל כך פשוט, וספק רב אם בכלל מישהו דיבר איתו על הדבר הזה בימים האחרונים. מי צייץ? זה
שילה פריד מעיתון שביעי, עיתון של בתי כנסת, צייץ פרסום ראשון אחרי שחיילת דיווחה שנכנסה, גם וויינט, שנכנסה להיריון במלונית הקורונה הצבאית ותועדה לינה משותפת של חיילים וחיילות, זה לא קומדיה הציוץ הזה, של חיילים וחיילות בחלק מהחדרים, כוח של משטרה צבאית הגיע למקום לאכוף את פקודות השילוב הראוי. איזה ציוץ נפלא, איזה ציוץ נפלא, תענוג, ברלה בבקשה. אני, דווקא אני. לא, אני חושב שהבעיה זה המגמה. כולם דוסים היום. לא, בואו חסם. לא, כי ראיתי שאלה לי ככה רוצה לדבר על זה. כל האייטם אני רוצה לשמוע את ברלה, אני סותם. אין שום בעיה. לא, לא, אני חושב שבאמת הבעיה האמיתית זה המגמה. המגמה היא של כל השילוב הזה, זה עוד פעם, האג'נדות של השמאל הפרוגרסיבי, שנכנסים לתוך חיל חינוך ונכנסים לתוך התוכניות. נורא פשוט, תשים גברים ונשים ביחד במלונית. מה חושב שיקרה? מתים משעמום, בנים ובנות מלאים בהורמונים, ואני יודעת כי יש לי ילדים בגילאים האלה, בסדר? אתה שם בנים ובנות ביחד, משועממים במלונית קורונה. מה אתם מצפים שיקרה? מה יצא ילד? שמה יקרה? לא, יצא ילד, ברור שיצא ילד בסופו של דבר. אני פשוט עומד פה המום ונפעם מהדברים שאני שומע. מה קשור השמאל הפרוגרסיבי? ומה קשור העניין של הפרדה? כי כל מגמת השילוב, מאיפה היא הגיעה? מגמת השילוב הזה בצהל. לא, לא, אין שום קשר. זה הגברים והנשים. לא חוקרים לנו כל היום על נשים בצהל? הפוך. עזוב. הפוך, העניין של השילוב הראוי... רק ממי קשור להכל. הפוך, העניין של השילוב הראוי הגיע בין היתר מההשפעה של הרבנות הצבאית והרצון שלה לנסות למתן את חלק מהדברים. הפוך, אם זה השילוב הראוי, חלק מלהגיע לפשרה. לא, אז זה החלק מלהגיע לפשרה. אוקיי, תראו לסיום. עכשיו, אני לא מבין מה אתם אשמים פה. טוב, תראה, אני לא מבין מה היה שם באמת. צהל צריך לעשות בדק בית רציני, אבל אם זה מה שקורה, כשיש חיילים וחיילות במלונית, תחשבו מה יהיה חודש בטנק. אוקיי, טוב, בוא נצא להפסקת פרסומות, נחזור אחר כך. ביי, להתראות. מעניין איך יקראו לילד רק. אוקיי, אנחנו הפטריוטים, תודה שחזרתם אלינו, בואו נמשיך, בבקשה. תראי, כנראה שאני אלך לבחירות ב-23 לדצמבר, משום שכחול לבן לא מוכנים להעביר תקציב חד-שנתי, הם רוצים להעביר תקציב דו-שנתי, והדבר הזה כמובן לא מקובל עלינו. אבל למה כמובן? זאת לא הייתה התחייבות של ראש הממשלה? תראה, בעניין התחייבויות, גם כחול לבן הפרו לא מעט התחייבויות. טוב, ביני, מה אתה אומר? בוא נתחיל איתך. יהיו בחירות ב-23 בדצמבר? מה יש לי להגיד? מה יש לי להגיד? הבן אדם עומד ומשקר און קאמרה פשוט. למה? איזה התחייבויות? איזה התחייבויות כחול לבן הפרו? הם הצביעו למשל על חוק ההמרה. חוק ההמרה, הם הפרו התחייבות קואליציונית. הם הצביעו על חוק ההמרה אחרי הסיפור של התקציב. אבל לא משנה. ובזמנו וכל מיני כן. לא, אז לא משנה. בבקשה, תמשיך. לא משנה. בואו נדבר תכלס. אתה שואל אם יהיו בחירות, כן או לא? כן. אם ראש הממשלה נתניהו יראה שבנט צולל בסקרים, אנחנו נלך לבחירות. אם בנט ימשיך להאמיר בסקרים, לא יהיו בחירות. ואגב, אני עד שכח, רגע, עד שכח שיכול להיות מאוד שטראמפ מפסיד את הבחירות בארצות הברית, וגם זה משפיע. טוב, אוקיי, דרור. הולכים לבחירות, כי גם אם התקציב יעבור ב-23 לדצמבר, אז הוא לא יעבור במרץ, 3 חודשים מתחילת 2021, זה ברור. ואתה יודע מה, כמו שהממשלה הזאת נראית, טוב שכך. אני חושב שטוב מאוד שהולכים לבחירות, ואני חושב שזה הכישלון פה בראש ובראשונה הוא של התקשורת, שיצרו פה הלאו מטורף נגד כחול לבן. כחול לבן, אני באמת מאמין לבני גנץ, שאצלו לפחות ביושרה הפנימית שלו, באינטגריטי הפנימי, ישראל לפני הכל, הוא נכנס לממשלה מתוך אחריות לאומית, מהיום שהוא נכנס... ונתניהו התחייב, אתה חושב שנתניהו צריך לקיים את הרוטציה? אני חושב שמן הדין, באמת, הוא היה צריך לקיים. אבל היום, במצב הזה, שכחול לבן נגררים אחרי התקשורת, שעושים להם את המוות, תעשו לביבי את המוות, תעשו לביבי את המוות. הרי כל היום מאיימים עליהם, אם לא תעשו לביבי את המוות, אז תגמרו, אתה שומע מה קורה באולפנים, את רינה מצליח ואת כל האלו שנואמים. במצב הזה, שהתקשורת מחזיקה את כחול לבן פה, ומחזיקים אותם אופוזיציה בתוך הקואליציה, אי אפשר לנהל מדינה. אני רק רוצה לשבח את מיקי זוהר שירד מהרבה מהטונים שלו, והוא נראה רגוע, והוא באמת מקיים את מה שהוא אמר, שהוא יירגע. אני חושבת שאנחנו כן הולכים לבחירות ואין מנוס, וטוב שכך, מכיוון שכרגע אף אחד לא מאמין לאף אחד בממשלה הזאת, ואין מה לעשות. אני חושב שמה שקרה פה זה כמו שאובמה התמודד בקדנציה הראשונה, אז הם הפכו את בוש לכישלון, ואז כבר דנו מי אשם בכישלון. אמרו שהקמפיינרים של אובמה, ההצלחה הכי גדולה שלהם, זה שכבר היה מוסכמה שבוש הוא כישלון, וכל הדיונים באולפנים היה מי אשם בכישלון של בוש, ואיך הכישלון, ואיך נגרם. הם הפכו את נתניהו לכישלון, ואת ניהול המשבר של הקורונה לכישלון, ועכשיו הם דנים כל היום מי אשם בכישלון, הפרויקטור או החרדים, אין פה כישלון. כן, אבל אובמה לא התמודד מול בוש. יש פה ראש ממשלה, מה זה?
בוש. יש... מי מבין ראשי מפלגות האופוזיציה פועל באופן הטוב ביותר למען אזרחי ישראל? במקום האחרון ניצן הורוביץ ממרץ עם 7%, איימן עודה מהרשימה המשותפת עם 8%, אביגדור ליברמן מישראל ביתנו עם 9%, יאיר לפיד מיש עתיד תלם עם 22%, ובמקום הראשון בפער ניכר נפתלי בנט מימינה עם 54% מקולות הנשאלים. יפה, יש לנו זוכה ליושב ראש האופוזיציה, יש לנו זוכה, זה כאילו זה סקר ערוץ 20, על תואר קצת מפוקפק, לפחות בעיניהם, של יאיר לפיד, של בנט, כל אחד רוצה להיות ראש ממשלה. מה אתם אומרים, רבותיי? מה אני אומרת? שזהו, שהוא הצליח... בגנתי, סליחה. כן, זה בסדר, לא נורא. הוא הצליח למצב את עצמו כאופוזיציונר חזק, שבא עם אג'נדה, בנט, שפו לבנט על כל מה שהוא עושה כרגע. אני לא חושבת שזה יתורגם לכל כך הרבה הצלחה בקלפי, לצערו, ואולי גם לצערנו, אבל אני רק אומרת, אני רק רוצה לחכות, מחכה לפנים של השמאל ושל כל ההפגנות האלה שקורות עכשיו כדי להפיל את ביבי, כשהם יבינו שהם חיזקו את בנט. הם לא חיזקו את השמאל, הם צריכים להבין את זה, זה כל כך מצחיק שהם חושבים שבמקום נתניהו יבוא יאיר לפיד, בולשיט. מי שיגיע זה יהיה בנט יחד עם בנימין נתניהו והימין ינצח. אני חושב, ינון, שיש פה משהו הרבה הרבה יותר עמוק. אבישי בן חיים עשה את תיאוריית ישראל הראשונה וישראל השנייה. והוא דיבר על ישראל השנייה, הספרדית והמזרחית. הבעיה היחידה היא ששם יש גם כן את הדתיים לאומיים שהם לא מזרחיים, וגם את הרוסים שהם גם לא מזרחיים וגם לא מסורתיים. הדתיים הלאומיים גם בישראל הראשונה, סליחה. אני חושב, יש לי תיאוריה אחרת שכתבתי אותה שאני גם כן רוצה להציע. זה ברית המקופחים מול ברית, אתה יודע, הפריבילגים נקרא לזה בשפה של היום. עכשיו, בנט, ב-DNA העמוק שלו, הוא לא שייך לברית המקופחים. הוא אשכנזי, הייטקיסט מרעננה, הוא באמת שייך ב-DNA לישראל הראשונה. ולכן אנשים שואלים איך יכול להיות שבנט עם הכיפה על הראש שהניג את הציונות הדתית מקבל 15 מנדטים מהמרכז, כי הוא באמת לא נמצא בברית המקופחים, הוא בישראל הראשונה. לגמרי. ינון, ינון. שומע. תראה את התופעה שקרתה פה במדינת ישראל. פעם היה מאבק בין מועמד מהימין לשמאל. אחרי זה הפך להיות מאבק בין מועמד מהימין למועמד מהמרכז. עכשיו זה נהיה מאבק בכלל פנים ימני, מי יהיה בראש הממשלה? מה אני אגיד לך, ימות המשיח? יפה. השופט מני מזוז שיקר. הוא אמר בבקשת הפסלות, מה פתאום, לא התכוונתי לעותר בפנינו, למבקש בפנינו. אחרי זה יצאה ההקלטה והשקר שלו נחשף. אז השקר שלו נחשף, אז מה, הוא ממשיך להיות שופט בבית המשפט העליון. הוא ממשיך לדון בגורלות של אנשים. השופט השקרן הזה ממשיך לדון בנושאים גורלים ברמת המדינה. ואין פה צפה, והעולם ממשיך להתנהל. השופט השקרן. שר לביטחון פנים, על מני מזוז, השופט השקרן ממשיך לשפוט. רבותיי, מה... ביני, מה אתה אומר? הוא יקרא לו להתפתח, כמו לגילה גמליאל ולביבי ולאדלשטיין. לא יודע, זה לא מזעזע אותך, ביני. אני לא אחפה על הטעות של השופט מני מזוז. אני הייתי בכנס הזה שם, באוניברסיטת חיפה, שבה הוא דיבר על הסיפור הזה, ואחר כך אמר כן, לא, לא, כן. אני לא אחפה על הדבר הזה, זה הייתה טעות, והוא צריך לפסול את עצמו מלדון בעניין הזה. אבל אם אנחנו מדברים על אמת מידה של כן להתפטר, לא להתפטר, אז אני אומר, בואו, אני כמוכם. השרים שהתפטרו, יולי שהתפטר. אני את הסלחן פתאום. גילה שתתפטר, ושמני מזוז יתפטר גם. אחלה, ביום שתחתמו על זה, אני גם אחתום על זה. בואו. שמע, אנחנו חיים במשפטוקרטיה. בוא, משנות ה-90 אנחנו חיים במשפטוקרטיה. יש פה משפטנים שקובעים כל מה שקורה פה, והם יכולים להחליט מתי הם שיקרו, מתי הם לא שיקרו, זה סביר, זה לא סביר. אז עוד מקרה, לא יקרה כלום, ממשיך לחיות. מה זאת הדמגוגיה הזאת? אני דמגוג ידוע. לא, אני לא אומר שאתה דמגוג, אבל אני אומר שאתה עכשיו מדבר בדמגוגיה, כי מה זה החרטה הזאת? מה זה שטויות האלה? גם השר לביטחון פנים מנפח פי 7,000 את מה שהיה שם. אתה רגע אמרת שהוא שיקר. לא אמרתי שהוא שיקר, אמרתי שהייתי והוא שאולי צריך לפסול את עצמו אוטומטית על הדבר הזה. אבל עם כל הכבוד, אנחנו מדברים על אמת מידה אחת. אם יש לנו אמת מידה אחת, אז היא חלה על כולם. מי אומר את המילה האחרונה במדינה? מי אומר? המשפטנים או נבחרי הציבור? לא, בוודאי שנבחרי הציבור. חד משמעית שנבחרי הציבור. ממש. אמפירית. זה נבדק אמפירית. נבדק...
בסדר, טוב, ללי. אבל אני לרבות. זה נבדק קמפירית, כמה חוקים נפסלו על ידי בגץ? כמה חוקים נפסלו על ידי בגץ משנת 1995? בואו תגידו לי, כמה חוקים? תודה, תודה לך על הדברים האלה. וכמה החלטות ממשלה? ללי, ברלי רוצה לדבר. כן, ברלי, בבקשה. לא, אני אגיד על זה משהו מאוד מאוד פשוט. הייתה לנו פה שרת משפטים מצוינת, אילת שקד, באה בנימוסים, שלום, אדוני, מגבה, גם יועץ בן אדם טוב וכולי, לא קרה שום דבר, בגלל שהיום מערכת המשפט, אני אגיד משהו קשה, זה כמו, שנייה אחת, זה כמו שיש בהלכה היהודית כלי חרס שאי אפשר לתאר אותו, צריך לנפץ אותו, שבירתו, זוהי תקנתו. מערכת המשפט שלנו היום תשונה רק אם יבוא מישהו כמו אוחנה, קצת גנגסטר, לצערי נורא הוא לא המשיך. דבר גם על המערכת בתי הדין הרבניים? ברלי, האם הדבר הזה נכון גם למערכת בתי הדין הרבניים? מה הקשר מחד לשחד? כאילו, זה לא קשור אחד לשני. מערכת בתי הדין הרבניים צריך לחדש אותה, היא לא מערכת מסואבת. יש הבדל בין מערכת שלא מתפקדת כמו שצריך לבין מערכת מסואבת של שיקורי כוח מושחתת. ללי דרעי, בבקשה. ביני, קודם כל, זה סתם בועת הבטוזים עם הסיפור הזה. מה זה קשור בתי הדין הרבניים? בתי הדין הרבניים הם שולטים, הם מחליטים לנו על החוקים, הם אומרים לנו מי יהיה ראש הממשלה, מי יהיה ראש הממשלה. אתה סתם מבלבל את השכל כרגע. אז זה לא אותו דבר, בסדר, אז זה לא אותו דבר. זה כן, אוקיי, בסדר. נגיד, נתקן גם את בתי הדין הרבניים. אתה מבין שיש בעיה בפרקליטות ובבית המשפט העליון? תודה בזה. בסדר, יש לנו הפסקת פרסומות, תכף 10, עוד רבע שעה. יש לנו הפסקת פרסומות אחרונה לדעתי. תהיו איתנו. ביי, צ'או, אוהב, די. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, ממשיכים. מי צייץ? כן, מי צייץ? מי צייץ? או, סעדי בן שטרית, הלל רבין ב-19 הגיבורה שלי, סרבנית גיוס שנכנסה היום לכלא הצבאי, היא לא סיפרה סיפורים, היא אוהבת את המדינה ואת החיים, וזאת דרכה לומר די לכיבוש. הכיבוש משחית, כל עוד אנחנו שולטים בעם אחר, שהביטחון עושים דברים נוראיים, מעצרים מנהליים, אין לנו מקום מתוקם, להצדיק את הכיבוש כל המשקרים, ואז בא מושחת מיליקובסקי, טוב, די, פיוק, די, די, פיוק, די, די, פיוק, תעצרו, בו, תעצרו, בו. תעצרו הכל. זה פני המחאה. אנרכיסטית, מבולבלת, לא לכיבוש, לא לזה, ביבי, מיליקובסקי. אגב, סעדי בן שטרית הוא בן דוד של אמיר אוחנה. נו, זה לא כבוד גדול, כאילו, מבחינת אוחנה, כן, שזה... כן. בסדר, אוקיי. אבל הסרבנות מימין נורא, באמת. לא צריך להסביר את זה לאביר כל הזמן. הם יפרקו את צה"ל, המתנחלים יפרקו את צה"ל, הסרבנות מימין. כן, תסבירי, אתה רוצה להתנצל בשם המגזר שאתה מגיע ממנו? כמה כאלה יש? כמה כאלה יש? ביני? כן, מה יש פה לומר? אני ממש לא מסכים עם הפוסט הזה, אני חושב שזה היום ונורא, אני מתנגד לזה בכל דרך. אני גם מתנגד לכיבוש, אבל אני ממש לא מאמין שצריך עכשיו... אבל אין כיבוש. להפר חוקים. בסדר, אין כיבוש, יאללה. גם השמיים לא כחולים ואין קורונה. כרגע הם שחורים, כן. בכל מקרה... בסדר, לא, לא, עזבו, נו, יאללה, בואו, אין קורונה וזהו. יש שחרור, בני שחרר. מה שיפה זה הנס הסטטיסטי, איך היא... איזה נס סטטיסטי זה שיש מתאם מדויק בין כל המפגינים שמפגינים בגלל שחיתות לבין התמיכה שלהם בסיום הכיבוש או סרבנות כזו או אחרת. לא, אבל אני לא מבין למה שלא יהיה מתאם, זאת אומרת, אני לא מבין למה... אמרו לי שזה מחאת העצמאים בכלל. איזה הימני והעצמאי והכלכלי. איזה עצמאים, די נו, הפסיפס הישראלי. ינון, הם מתראיינים אצלך, הם מתראיינים אצלך ברדיו כל בוקר, אנחנו כבר יודעים טוב מאוד שהמחאה היא נגד ראש הממשלה. היום אני רוצה לפנות למאורי הדור, מרנן ורבנן, שמעון ריקלין, קלמן ליבסקין, דמית סגל, ינון היקר, ושאר עיתונאי הימין. אנחנו הילדים, אנחנו לא זוכרים עכשיו מי התחיל, אבא או אמא, אנחנו יודעים שעכשיו אין שלום בית, וכשאבא ואמא רבים, אנחנו אומרים, יאללה חלאס, חבר'ה, מי מרים את הכפפה ועושה סולחה כבר? אוקיי, אני רוצה לפנות... אני רוצה לפנות לממשלת ישראל. ממשלה נכבדת, עזבו עכשיו ימין ושמאל, נכשלתם כולכם, זה גם לא ממש מעניין. השורה התחתונה היא שבזמן הזה, שרוב האנשים נמצאים בביתם, ושחלק מהעצמאים, מטה לחמם נשבר, תנצלו את הזמן הזה כדי לעשות הכשרות, הכשרות מקצועיות. הסנדלר, הספר, כל אלה שמטה לחמם נשבר, תחברו אותם בזום להכשרות מקצועיות ותכינו אותם למחר. זה מה שצריך לעשות עכשיו, ויפה שעה אחת קודם.
משה ארבל ומיכאל ביטון, שני חברי כנסת, אחד מכחול לבן ואחד משת, יזמו היום, יזמו לפני כמה זמן, אבל חתמו היום 70 חברי כנסת על אמנת כבוד הדדי. אנחנו כולנו חיים בתוך הציניות הזאת של הטוויטר ושל הפייסבוק ושל החמוצים נגד הביביסטים. בקיצור, הם ביקשו מהחברי כנסת לחתום על האמנה הזאת. זה מים קרים על נפש עייפה, זה נעים לראות את זה, לראות חברי כנסת. ולא בכדי, דיברנו לא מזמן, לפני כן, על הסיפור הזה של היהדות הספרדית מול היהדות האשכנזית. אני לא מתפלא ששני חברי כנסת ספרדים יזמו את האמנה הזאת. אני קורא מפה לשר החינוך ולשר להשכלה גבוהה. יש לנו משבר עצום בכל מה שקשור לחינוך, גם בהשכלה הגבוהה, גם בבתי הספר התיכוניים בעיקר. אני קורא לכם מפה להתחשב בתלמידים, בסטודנטים, לתת להם הקלות, לתת להם כלי עזר להתמודד עם הלמידה הזאת מרחוק. מאוד מאוד קשה, אנשים, כולל תלמידים, כולל מורים, כולל הורים, לא מוצאים את עצמם, ואני חושב שלבחון אותם כמו בימים כתיקונם, זה עוול אחד גדול, וחייבים לעשות עם זה משהו ולמצוא פתרון. אוקיי, שני דברים אחרונים לפני שאנחנו מסיימים. אחד, הייתה היום אזכרה לגנדי בכנסת, היו רק כ-30 חברי כנסת, בושה וחרפה. יש עתיד, יאיר לפיד, החרימו יחד עם מרץ והמשותפת וקוראים לו טרנספריסט. אני רק מזכיר לכם שמי שבאמת עשה טרנספר לערבים זה רבין, שעוד שבועיים יוזכר ברוב עם, לא גנדי. זה דבר ראשון. דבר שני, תשימו לב, כשהיו פה 30% נדבקים בקורונה מהחרדים, הפכו את זה לבעיה מגזרית. כן, החרדים אשמים. כש-67% מהנרצחות הן ערביות, אף אחד לא מדבר שיש פה בעיה מגזרית. לא הספקנו לדבר על זה הערב, אבל מחר בעזרת השם אנחנו נהיה פה ב-9, אז תהיו איתנו. תודה ללי דרעי, תודה לברה לקרומבי, תודה לביני אשכנזי ולדרור קפח, תודה רבה שהייתם איתנו. אחרינו יהיו פה עדן הראל ואחרי זה גיל ססובר. עד אז שיהיה לכם המשך ערב טוב, ביי, צ'או, להתראות, אוהב דקל. אני בתור ילד, הייתי פעיל של גנדי. We'll be right back.